ערב טוב לכולם, שנה טובה. תהליך התשובה הוא תהליך שכולל הרבה מאוד הצבת שאיפות ותיקונים על דברים שבחרנו בעבר בצורה לא מוצלחת, ואולי היינו רוצים לבחור לעצמנו איזשהו מסלול מדויק יותר לעתיד שאליו נוכל להתקדם. אני מבקש להביא בפניכם כמה הגדים מעולם הקואוצ'ינג שאפשר בהחלט לגייס אותו לטובת הנושא של תשובה, כשהכותרת של ההגדים האלה היא הנחות יסוד בדרך לשינוי וצמיחה. הנחה הראשונה, אנו יוצרים את חיינו ואחראים עליהם לטוב או לרע. כאשר אדם עסוק בלשאול מי אשם לו, מי עשה לו, מי גרם לו, הוא לא צומח לשום מקום. הדרך שבה אדם מתחיל לצמוח זה הרגע שבה הוא לוקח אחריות גם על ההצלחות וגם על הכישלונות. אבל חייבים לקחת אחריות על החיים שלנו, אנחנו יוצרים את החיים, אנחנו מנהלים אותם. כדי ליצור תוצאות חיוביות, עלינו להיות בעלי מעורבות ולקחת אחריות על חיינו. דברים טובים לא קורים, דברים טובים נגרמים. אתה צריך לעשות משהו כדי שהדברים יהיו טובים. אל תניח שתשב בשקט בפינה שלך, בנחת, והכל כבר יסתדר מעצמו. לפעמים קורים ניסים, נכון. אבל במצב הרגיל, אתה חייב ליטול יוזמה ולקחת אחריות על התיקון העצמי שלך, כאשר צריכים לזכור שהתהליך הזה הוא תהליך שבעצם לעולם לא מסתיים. אני בוגר מחזור תתוו של ישיבת הגולן. עד היום אני ממשיך לעסוק בשאלות איפה מחר אני יכול להיות יותר טוב. מה אתמול היה לא טוב ומה מחר אני יכול לעשות יותר טוב, זה תהליך שבו אנחנו הולכים ומתקדמים מיום ליום, משעה לשעה. ולכן גם כישלון ומשבר הם מנוף לצמיחה. חס וחלילה נכשלתי במשהו? נכון, ראוי להצטער, אבל אם אני יוצר בהצטערות זה לא בכך מועיל. אם אני רוצה שהכישלון והמשבר יובילו אותי לאיזשהו תהליך של תיקון, אני צריך לשבת ולעשות בקרת נזקים ולשאול את עצמי איך בפעם הבאה אני לא נכשל בדבר הזה. איך בפעם הבאה אני לא נופל בפיתוי הזה, בקלקול הזה, באתגר הזה. זה לא פשוט, כיוון שצריכים לעשות את הביקורת הזאת בצורה מאוד מאוד מפוקחת, בלי מה שנקרא בעולם המוסר בשם נגיאס, נגיאות. לפעמים אפשר אולי לעשות את זה בעזרת חבר טוב, בחסידות קוראים לזה משפיע. משפיע לא יכול להיות אדם מבוקר עם זקן ארוך, זה יכול להיות חבר שאוהב אותך ומכבד אותך, וביחד אתם מזהים את הקשיים וביחד אתם צומחים. עליי להבחין במשהו לפני שאוכל לשנות אותו, אחרת השיעורים יחזרו על עצמם. אם שוב ושוב כאשר אני מזדמן לאיזושהי מציאות אני נכשל באותה תקלה, לא התקדמנו. התקלה הזאת היא לא הפתעה. ניקח דוגמה שאני חושב שהיא די מצויה. הקושי לקום בבוקר, בעיקר אחרי שלומדים עד מאוחר בלילה. אין הפתעות. אם אתה הולך לישון מאוחר בלילה, כנראה שאתה תהיה עייף בבוקר, כנראה שיהיה לך קשה לקום. אתה לא אמור להיות מופתע כל בוקר בחדש כשאתה מסתכל על השעון ורואה שהגיעה השעה 8:15 ואתה עדיין במיטה. זה לא הפתעה. זה קרה אתמול, זה קרה שלשום. אם לא תעשה משהו עם זה, כנראה שזה יקרה גם מחר. אתה צריך לצפות ולהעריך מתי ואיפה האתגר והקשיים יפגשו אותך, להערך לקראתם ולהציע פתרונות. בכל מצב נתון יש יותר מאפשרות בחירה אחת. המילה אין לי ברירה היא לא באמת קיימת. כאשר אתה אומר אין לי ברירה, זה בעצם אומר כן, יש ברירה נוספת, היא לא כל כך מוצאת חן בעיניי. אני לא כל כך אוהב אותה. הברירה קיימת. ולכן אתה אף פעם לא באמת בוחר בין, אוי, נסגרו לי כל האפשרויות, יש לי רק את האפשרות הזאת. בדרך כלל אתה בוחר בין אפשרויות שהן יותר נוחות לך, לאפשרויות שהן פחות נוחות לך. ולכן, לפני שאתה אומר אין לי ברירה, שב ומפה בצורה רצינית את כל האפשרויות שבאמת עומדות לפניך, נסה לבחור מהי דרך הפעולה שתקדם אותך בצורה טובה יותר אל היעד שאליו אתה רוצה להגיע. כשאנשים לרוב עושים את הבחירה הטובה ביותר עבורם ברגע נתון,
כשאתה שוכב על המיטה, אתה אומר, אם אני אקום עכשיו, אני אייף כל הסדר בוקר, אני לא אהיה מרוכז, כבר עדיף שאני אשאר במיטה. אז אולי נשען עוד שעה, ואחר כך הסדר בוקר יהיה יותר מוצלח. אז זה מה שאתה קורה באותו רגע כשאתה יושב במיטה. אבל אם ערב לפני זה, בזמן שאחרי שגמרת את הלימוד המאוד רציני שלך, פטפטת עם החבר'ה עוד שעה אל תוך הלילה, ואתה כרגע יודע שבבוקר למחרת תהיה עייף, אולי זה הרגע לחשוב מחדש ולבחור את הבחירות שלך. בתוך מציאות אובייקטיבית אנו לרוב רואים ופועלים רק על פי פרשנות אישית של המציאות. אוף, איזה בסה, הסדרים של הישיבה כל כך קשים. אני בטוח שאם היו מתחילים את סדר הבוקר בעשר וחצי, בית המדרש היה מלא. זה פשוט לי קשה, אז... לא, אל תסתכל על הדברים בצורה אובייקטיבית. שב ורגע שבו אתה לא נמצא בתוך החולשה, בתוך הקושי, בתוך העייפות, נתח את המציאות ותבחר אז את הבחירות שמהם אתה תתפור את חליפת ההתנהגות שלך להמשך. ובהקשר לזה חשוב להדגיש שלפני שפועלים להגשמת מטרה, צריך להבהיר מה אנחנו רוצים להשיג. ממש אדם צריך להגדיר לעצמו מטרות מאוד מאוד ברורות. הן לא חייבות להיות מאוד מאוד גבוהות, אבל הן יכולות להיות מאוד ברורות. לא לאחר לתפילות. מתוך 60 דקות ללמוד 50. מתוך 4 שעות ללמוד 3 שעות וחצי. זה נשמע לכם הגדרות נורא מצחיקות, אבל אני זוכר את עצמי. הולכים לכוס קפה וחוזרים, ואולי קצת נעצרים בכוס קפה בחוץ, ואולי קצת שוכחים לחזור. להגדיר הגדרות מאוד ברורות, להגדיר את זה בידים שאתה מסוגל לבדוק את עצמך ולממש אותם. והיגד האחרון, בהקשר מסוים כמעט כל התנהגות יכולה להיות יעילה או שימושית. אם החלטת שאתה עושה חזרה על כל הפרק, אז יכול להיות ששווה להשקיע לילה שלם בחזרה. אבל אם אתה שואל את עצמך, או אותי, אני את עצמי, האם סדר לילה שנמשך משמר עד הבוקר, האם זה לימוד מועיל? לפחות לגבי הספקים לא כל כך, כי אתה מאוד מאוד עייף, ולמחרת אתה תהיה עוד יותר עייף. מספרים על הרב דוב ליאור, שכל ערב בשעה 10 היה סוגר את הגמרא והולך לישון. אז איך צמח הרב דוב ליאור להיות הגאון הרב דוב ליאור? כי הוא למד 60 דקות בשעה, והוא למד סדרים מלאים. בלי הפסקות, בלי מריחות, בלי עניינים. אז שיהיה לכולנו שנה טובה ובהצלחה, בעמידה במשימות שנציב לעצמנו.